ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם, אנחנו ביום חמישי, הרביעי לינואר 2024, וובינר שווקים. אנחנו נעבור היום על מדדי ישראל, מדדי ארה״ב, מניות, סחורות, מטבעות, יש לנו סך הכל הרבה על מה לדבר, בואו נתחיל. אני רוצה לפתוח עם ארבע מניות שראינו אותן, למעשה לפני שבוע וובינר מניות, מניות שהגיעו למצב של TOT שאומר בהסתברות מאוד גבוהה היום או מחר אנחנו אמורים לקבל את בניית הפרסה. היה לנו שם את KKR, את RKT, את אינטל ואת UWMC, הייתה לנו עוד אחת בואויל, אולי נראה אותה בהמשך. כל ארבע המניות האלה שהגיעו למצב של TOT בסופו של דבר אכן עשו כאן תיקון יפה, אחת מהן, אינטל, כמו שאנחנו רואים כאן, היום למעשה סיימה את הפרק של הירידה שלה, כשהיא מגיעה לשלב 4 של 4 השלבים, תראו איזה דיוק, עד כמה 4 השלבים עובד מצוין, זאת אומרת, להיות בשורט עד 45, להתהפך כפול 2, זאת אומרת אם אתה בשורט 50, אתה סוגר את השורט, ועושה עוד 50 ללונג ואתה פשוט מתהפך. וההיפוך הזה אנחנו רואים את אינטל מתרוממת כלפי מעלה זאת אומרת כרגע נכון לעכשיו אינטל מוכיחה את הרמה הזאת כרמת תמיכה שלב 4. זה לא אומר שמחר היא לא יכולה לרדת 10% אבל זה אומר שסטטיסטית בנקודה הזאת זה עבד מצוין. אפשר לראות גם ב-RKT נסמן כאן את הרמה RKT כמו שאנחנו רואים עדיין לא הגיע במדויק לשלב 4, אבל סך הכל, אם אנחנו מסתכלים מתוך הבנה שהשוק האמריקאי נמצא במגמת, במגמת עלייה וכל ירידה היא לצורך עלייה, הרי אנחנו נראה בכל ירידה כזאת הזדמנות להצטרף אל המגמה העולה. זה לא משנה כרגע אם אתה היית בשורט על המניה, מכיוון שהגיע למצב של TOT היית בשורט על מניה שהיא מאוד מאוד חזקה, לא כל מניה מגיעה בסופו של דבר למצב של TOT, אבל מניה שמגיעה למצב כזה זה אומר שהיא מניה מאוד מאוד חזקה, ובגלל אותה נקודה ספציפית, נקודת ה-TOT, today or tomorrow, היום או מחר היא עושה את בניית הפרסה, שבו למעשה בשלב הזה נגמרו כל הקונים, המניה יוצאת לאיזשהו תיקון. ואתה מחפש תמיד להיכן המנייה הולכת לתקין כדי להצטרף אליה. נניח אם אתה לא עושה עליה שורט, אז אתה ממתין בסבלנות שהיא תגיע לאיזשהו שלב שתוכל להתחבר אליה. אינטל, את אותו דבר היא עשתה, אם אתם זוכרים, בסביבות <מח> רמת ה-40 דולר, היא הגיעה כאן למצב של TOT, היא ירדה בחזרה, היא לא נגעה באזור של ה-40 ומפה היא טיפסה כלפי מעלה. זאת אומרת, בכל פעם... מניה חזקה מייצרת מחדש את שלב שלוש, שלב ארבע שיורד ובוחן את הרמה הזאת כרמה תמיכה ושוב היא ממשיכה הלאה. כמובן אנחנו מסתכלים על זה באופן סטטיסטי, אין פה איזושהי תחזית עתידית, סך הכל אנחנו מסתכלים או זורמים עם מה שאנחנו רואים מבחינת ארבעת השלבים. אז סך הכל ארבע מניות שדיברתי עליהן ביום שישי, כל ארבע המניות האלה עשו את הסיבוב פרסה בצורה מושלמת ומי שהיה בשורט לצורך העניין באסטטגי IoT עשה עליה אה, בהחלט אה, רווחים טובים גם כשהשוק אה, ירד וזה בהחלט הוסיף למה שאנחנו לא רואים כאן בתיקונים של המניות. מניות אפל מגיעה עכשיו לשלב 4 של המגמה העולה שלב 1, שלב 2, שלב 3 נוחתת על רמת המאה ה-82, שלב ארבע של המגמה העולה, והשאלה היא, האם אפל מסיימת היום את המגמה, את התיקון הטכני היורד שלה. בואו נסתכל מבחינת מחזורי המסחר, אז אם אנחנו מסתכלים על החלק האחרון, סך הכל ישנה תאימות, מה שמעניין אותי זה החודשיים האחרונים, כרגע מבחינת החודשיים האחרונים אין בעיה, אנחנו נראה אם תהיה בעיה כאשר... אפל תחזור בחזרה לעלות, אם בכלל. מה יכול להיות היד הראשון של אפל, הרמה התחתונה של פער המחירים? אזור המאה ה-88. כאן תהיה לה התמודדות עם הרמה התחתונה, וסגירה בתוך הפער, תיתן או תעלה את הסבירות לסגירת הפער באזור של 192. סך הכל כרגע אפל מגיעה לנקודה שיכולה להיות מאוד מעניינת כהצטרפות אל המגמה העולה שלה. אם אני מסתכל על שלושת הממדים של אפל, גרף יומי, גרף שבוי וגרף חודשי, אז אפשר לראות שהרמה שאפל יורדת אליה. אנחנו מדברים פה על האזור של ינואר 22 או ה-C שהיה ב... תחילת 2022. מאז זה כמובן חצתה וחזרה בחזרה לרדת. כשאנחנו מדברים על שלב 4, אנחנו מדברים על משהו שהוא יותר קרוב. אם אנחנו מסתכלים על הגרף היומי, אז אנחנו מדברים על החלק הזה. כן, אוקיי, אנחנו לא מדברים על הגרף החודשי, על החלק שהוא הרבה יותר רחוק, שנמצא פה. אוקיי, לכן אנחנו מבינים שהרמה הזאת של 180-182 היא בהחלט רמה... חשובה מאוד באפל, אה, כך שזה גם איזושהי אה, אפשרות נוספת לכך שאולי אפל הגיעה לנקודה משמעותית שממנה היא תעשה את סיבוב הפרסה. עוד מניה נוספת שאני רוצה שנראה, בואו נפתח כאן בדוח המתקדם אה, את המניות של הדאו, אבל לא סתם הדאו, דאו זה 30 מניות, אלא את ה... דאו זרימת כסף זה אומר, מתוך ה-30 מניות, תן לי רק את המניות שבהן זרימת הכסף כרגע בגבוה של ה השישים המאחרונים, או בנמוך של ה השישים המאחרונים, סך הכל 10 מניות. מתוך ה-10 מניות האלה, אני רוצה להראות לכם את ג'ונסון אנד ג'ונסון. בואו נסתכל עליה. אפשר לראות שג'ונסון אנד ג'ונסון פרצה כאן אתמול, אפשר לראות שביום שלישי היא ניסתה לפרוץ לא הצליחה, אתמול היא פורצת. והיום היא חוזרת ועושה שלב 4 על גבי הרמה הזאת של המאה ה-60 יש לנו פה 1, 2, 3 והיום היא עושה 4 זאת אומרת ג'ורסון וג'ורסון כרגע נראית מצוין מבחינת זה שהיא יוצרת מגמה עולה למעשה בפעם האחרונה, בפעם הראשונה על גרף יומי כאשר היעד הראשון שלה יהיה לעבר הנקודה הזאת שהיא למעשה שלב 4 בעברה, אחד, 2, 3, כל עלייה לרמה על הזאת שלב 4 של אותה מגמה יורדת שהייתה כאן. ברור שכרגע כובד המשקל עובר לצד ימין למגמה העולה, אבל הרמה הזאת תהווה רמת התנגדות אם וכאשר ג'ונסון וג'ונסון תגיע לרמה הזאת סביב ה-166 דולר למניה בואו נסתכל מה קורה מתחת לפני השטח אז סך הכל אפשר לראות שמבחינת מעצמת הכסף ישנה תאימות אפילו מעבר לכך היא כבר פרצה פה את הגבוה שלה זאת אומרת ראינו מתחת לפני השטח כניסת כספים כך שבהחלט הפריצה האחרונה היא מגובת מחזורים מבחינת הפאוור כמו שאנחנו רואים כרגע באזור ה-43 יש לה עד 70 לפחות לפני שהיא נכנסת למצב של קיצון ראשון כך שזונסון אנד ג'ונסון בהחלט אה, עונה כאן על הפרמטר של מניה שכרגע נמצאת בתחנה של שלב 4 בואו נסתכל גם על שלושת הימדים שלה ואפשר לראות שזונסון אנד ג'ונסון נמצאת אה, בגרף החודשי בחלק התחתון של אותה ירידה שהיא עשתה כאשר בחלק האחרון שהוא למעשה על הגרף היומי היא יצרה את המגמה העולה הזאת שאנחנו רואים כך שסך הכל הכל נראה בסדר גם מבחינת הקיצון על הגרף השבועי, על הגרף החודשי אין לנו בכלל קיצון ועוד מניה אחת שאני רוצה שנראה אותה